תתארו לכם... אני עושה איזה שינוי קטן בתוכנית, כי נתבקשתי וקיבלתי אישור על כך להעלות עוד מישהו מכובד לנסה דברים. דוקטור יואב מזה, בבקשה. בואו בקצרה. אני אהיה מאוד קצר, אני מכיר את שאול לא מעט שנים. מי שמכיר את ספריו של השופט שוחט בעצם מכיר דרך הספרים גם את משפחתו, כי בכל, ואת הביוגרפיה של השופט שוחט, כי בכל ספר יש חלק קטן בפאזל. בספר פגמים בצוואות ההקדשה היא לאביו ואמו, זיכרונם לברכה, דוד וויקטוריה. הספר סדר הדין בבית המשפט למשפחה מ-2009, שם הוא מוקדש לאורנה ולילדיו דוד, מור ועידו. והספר דיני ירושה ועיזבון במהדורה הראשונה, שוב מוקדש להוריו אבל גם לפרופסור שווה. והספר הנוכחים, כפי שנאמר, מוקדש לשופט גולדברג. כשאני הגעתי לקריאה האקדמית ונתבקשתי ללמד דיני משפחה, עמדתי מול המשימה של לקחת מקצוע רחב ומורכב ולנסות להפוך אותו לנגיש, ומצד שני לשמור על סדר, לגשת לסוגיות מורכבות, מסובכות, בלי לוותר על הפנים החשובים שעלולים ליצור בלגן. ואחת הדרכים הטובות להתמודד עם זה, זה לראות מה אחרים עשו, וביקשתי את הסיכומים של ההרצאות של השופט שוחט, וזה מאוד עזר לי. כמובן שחלק מהדברים עשיתי בצורה שונה, אבל זה באמת היה מאוד מרענן לראות, כפי שנאמר קודם, איך לוקחים נושא גדול ומורכב, מפרקים אותו לחלקים קטנים עם סדר פנימי ברור ושלא תובעים בתוך הפרטים. וכשרואים את החותם שהשופט שוחט הותיר עד כה, יש לפניו שנים רבות, אנחנו יכולים לראות שהוא עשה את זה כבר בשלושה תחומים משמעותיים. הראשון זה בסדרי דין בבית המשפט למשפחה, שזאת דוגמה מצוינת לנושא שהוא מורכב, מסובך, עמום, מלא פרטים שניתן לטבוע בהם, והשופט שוחט הצליח בספר הראשון לקחת את הנושא הזה, לעשות בו סדר ולהוביל את הקוראים ביד בטוחה בתוך המבוך הזה, בלי שתהיה תחושה שהם צועדים בתוך מבוך. הנושא, התחום השני, לאו דווקא בסדר כרונולוגי, כפי שנאמר כאן קודם, זה ביחס לחלוקת הזכויות הפנסיוניות בעת גירושין, שגם זה היה איזה מין ג'ונגל כזה שכולם הבינו את העקרונות, זה רכוש משותף שצריך לחלק אותו, אבל איך עושים את זה, זה היה מאיים מאוד ומפחיד מאוד, וזה עדיין נשאר מאיים מאוד ומפחיד מאוד. אבל עכשיו זה כבר הרבה יותר מסודר אחרי הדוח, דוח שוחט, ומה שעשה השופט שוחט זה שהוא לא הסתפק בדוח, אלא הוא דאג ליישום של זה בחקיקה וצעד אחר צעד, והספיר לי שגם הלך בכנסת לוודא שזה באמת עובר בדיוק כפי שהוא ניסח את זה, לא שיקלקלו את המלאכה שלו. והתחום השלישי שלשמו נתכנסנו זה הספר הזה שעוסק בירושה ועיזבון, שגם הוא נושא עצום, שגם שם אפשר ללכת לאיבוד. עכשיו, ההבדל בין ללמד קורס לבין לכתוב ספר מעשי, זה שכשמלמדים את הקורס אנחנו יכולים לבחור מאיזה מלכודות מסובכות ומבלבלות להימנע ולא לדבר על זה, ולתת אחר כך לסטודנטים או לעורכי הדין ללמוד את זה בעצמם ולהתמודד עם זה. הרי הקורס לא יכול להקיף את הכל, אבל זה מה ששונה באמת מההרצאות לבין הספר. הספר לקח את הנושא הזה וסקר אותו, ניתח אותו, ומכל ההיבטים האפשריים. אז אני הייתי יכול לדבר על פסקי הדין של השופט שוחט, שזה נושא מעניין בפני עצמו, ואני לא אעשה את זה. קח את הזמן, קח את הזמן.
הייתי יכול גם לדבר על הפרקים השונים של הספר, אבל אני רק רוצה לתת אולי כמה דוגמאות לנושאים שזה נפלא בעיניי שגם עורכי דין, גם סטודנטים וגם אנחנו באקדמיה, אם יש לנו איזו שאלה לגבי פינה קטנה, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים שהדבר הזה נמצא בספר ומטופל שם בצורה מסודרת. אתן רק דוגמה ששואלים אותי הרבה פעמים על מזונות מן העיזבון, שזה נושא שיש מעט התייחסות אליו בחיים הרגילים של דיני משפחה, אבל בהקשר של, מוות ושל ירושות, אז זה רלוונטי מאוד, והם מסתכלים בספר ויש שם התייחסות להבדל בין הגיל שעד אליו צריך לשלם מזונות רגילים, שזה חורג מגיל 18, לבין הגיל שמשלמים מזונות מן העיזבון, שזה רק עד 18. ההבדל בין החובה של האב במזונות רגילים לחובה הסימטרית של מזונות מן העיזבון, גם מן האב וגם מן האם. ביחס, אני, דוגמה אחרת, ביחס לסעיף 8 לחוק הירושה, ההבדל בין עסקאות בירושה עתידית לבין עסקאות בזכות בעיזבון, שמעט מבינים את ההבדלים וזה, יודעים שיש כאן שני סוגים, אבל איך בדיוק עושים סדר בתוך הבלגן הזה? אז אם פותחים בפרק הרלוונטי, רואים שיש שם התייחסות לעסקאות שבהם המוריש מעורב לבין עסקאות שהוא לא מעורב, העברה של מניות, שינוי של תקנון בחברה, חשבון בנק ובעלות משותפת, הסכם, או ההבדלים בין הסכמי ממון בין בני זוג לבין הסכמי ממון בין ידועים בציבור, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז בקיצור, אם אני אומר, אסכם ממש במשפט, מה שמדהים בספר זה שלא ניתן למצוא את השאלות הכאילו צדדיות שלא מטופלות בספר, בגלל ששלושת המחברים דנים בכל אחד מה היבטים הכי קטנים שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו ברמה המעשית כעורכי דין, ובכל אחד מהם סקירה יסודית ברורה עם התייחסות של הפסיקה, שמבחינתנו אנחנו רגועים ונינוחים, הכל נמצא שם וכל מה שנשאר לנו זה לקרוא וליהנות. תודה רבה.